بغرشين كان معوق الليل مع أودي بسير طون خلاص زين نخلو كتاب ندبر المخشبين لا لسماسي על כמה שזה לא טוב וגם על כל היוטיוב הזה. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אתם ידעתם שההקלטות שם, שאם אתם וגם נדבר קצת על הליצנים רוצחים. כן, דבר שונה על הליצנים. דבר ראשון, זה לא קיים. דבר שני, הרבץ, שראיתי פעם אחת ליצן מפחיד, אז הרבץ כאילו מכות. דבר שלישי, הוא הכי הכי מפחיד, הכי הכי מזעזע, שאתמול נכנס אליי ליצן. אז כן חברים, זה היה הסרטון להיום. Confession, I don't know how to do it, I don't know how to do it.